אתם בני אדם, אומר הקדוש ברוך הוא. דיין יום כולכם. אלוקים אתם, אלוקים אתם, אלוקים אתם. הבהמה אין לה בעולמה, אלא אכילה, שתייה ותשמיש. ככה אומרים, צרף צרף חמורים, זרימה גם שכמה סוסים. אבל אנחנו עשינו ברית מילה. מה זה ברית מילה? קדושת היסוד. אנחנו מוכנים להקריב להשם יתברך מהצפילות לקדושת היסוד, רבותיי. זה נקרא יהודי, זה נקרא מעלה של עם ישראל. יהודי, רבותיי, כי תישא את ראש בני ישראל למעלה, לקדושה, לאבא של השמיים. איך האדם, רבותיי, יקבל לעצמו קדושה ותאווה? על ידי שהוא יבין שיהודי זה ברית מילה וזה החותם בינו לבין אבא שבשמיים. תראו לי, רבותיי, איזה אדם פה שמוכן להקים את האבות של הלכות השם. רק יבני, בת ישראל, מוכן לזרוק הכל. רק עם ישראל, יש את הפך של מולה, זה צדיק עם ישראל. אשרינו שזכים להיות, רבותיי, יבנים, איזה זכות זה. זה רבותיי נקרא יהודי, שמירת הברית, הקדושה והטהרה של עם ישראל. מה זה? זה היסוד לשמירת הברית. יש מציאות שהאדם חס ושלום עושה את הברית מילה, אבל כופר בה. מה זה כופר בה? רחמנא ליצלן, פוגר ביסוד, מוציא זרע לבטלה. זה נקרא, רבותיי, מושך את הורדתו, שכתוב על זה, רבותיי, במשנה במסכת אבות. רבי אליעזר המודעי אומר, ואלו שאין להם חלק מן העולם הבא, הכופף בריתו של אברהם אבינו, אומר רבן יונה, אם לא עשה תשובה. אם מישהו עשה תשובה, אין דבר אומר, אין תשובה. אבל אומר, התנא באבות, הכופף בריתו של אברהם אבינו, אומר רבן יונה, המושך הורדתו. מה זה מושך הורדתו? כתוב בכתבי רבנו ערים, פגם הברית, פגם היסוד. זה רבותיי נקרא כופר בבריתו של אברהם אבינו, רחמנא ליצלן. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אשרי עם ישראל, זכאים עם ישראל, שמקריבים קורבן ברצון לפני האלוקים. מהו אותו קורבן? שעושים ברית מילה ביום השמיני, לעבוד את פניו. תראו מה זה, רבותיי. ואומר הלכות שמעוני, כל מי שמגיש את בנו ביום השמיני לעשות ברית מילה על הילד שלו, אומר הלכות שמעוני בשם המדרש, הרי הוא ככהן גדול שמקריב קורבן לפני הקדוש ברוך הוא. היסוד של עם ישראל, הברית מילה. מה זה הברית מילה? שמירת היסוד, לא לפגום ביסוד. בת ישראל, מה היסוד שלה? לא להחתיק דברים, ללכת בצניעות. זה רבותיי היסוד של מה של יהודי ויהודיה. כל אחת שמתחזקת והולכת בצניעות ומקבלת על עצמה להוריד כל הבגדים הפרוצים שהיא שמה, שזה מושך את העיניים של הגברים, היא מונעת ממאות אנשים כל יום שלא לפגום בעיניים. אתם יודעים מה זה? זה רבותיי מה שעושה לנו תרוך להשם יתברך. יהודי שרוצה להמשיך לקיים בברית מילה שלו בינו לבין אבא שבשמיים, שמירת הברית. אצל בת ישראל צביעות. מה זה הכוח של עם ישראל? אני אוהב את עם ישראל, את הבא שלו. אני אומר לך, שווה לאהוב את עם ישראל, צדיקים. צדיקים, צדיקים, איך אמרנו?